סרטון, מסכים. שלום חבר'ה. איזה פתיח לסרטון. אציין. וואו. קיצור, תוך כדי אני אסביר. בטח מהסרטון האחרון שאני טורח לעשות. יש לך בטרון. איך את זה לא ידעתי. ואז בבייס של ראש המפרש. אני גם ידעתי. מתי? אתה לא זוכר? כן, בא לי. קיצור, זה הבייס שלנו הענקי, זה פה חוות מפלצות. זה חוות אקספי וזה חוות מפלצות, כאילו. אבל תפסיק! יונתן, תחזור את הבייס. 6 בירד, מה? כי... בקיצור, אני אעשה סיורון שק ואז נראה מה יש להם שם בבייס. בואו נתחיל מזה. פה יש בית, פלדות כשופים. מקום לגידול חיטה. חוות נעלונים, פשוטה. פה, מה שאתם רואים פה זה דשן, פה זה עוד מעט לבנות משהו, ופפקינים, שאני לא יודע מה, זה, עבוד הדשן, בסדר, חוות, מפלצות לא אקספי, מה שאתם רואים לפנים פה, נסביר בקצרה, מפלצות נופלות מלמעלה, נוחתות פה, וכל עלות באה אליי. בסדר, מובן, וכרגיל להוראות ולהרוג טבע. כן, איתן, רצית להרוג אותו? אוקלי, מי שלא יודע, זה איתן חבר שלי, שעכשיו בדיס. תגיד שלום. תגיד שלום. כי אני מכריח אותך. לבה, די, בוא נמשיך לסיפור. כן, סטום. חוות שוגרקן אוטומטית. הרבה. עוד חוות שוגרקן, שולקרים מפוצצים ולא יודע מה. אם רוצים דברים שלנו שצריך. ובבקשה, אם אתם רוצים, יש פה עוד כמה דברים, אני עוד רגע אגיד. וג'רים לא מעניינים להגיד. יש פה מיילים והכל, אבל כאילו, אני לא מייחס לזה תמידי עניין, כי זה לא מעניין. זה באמת אקספי, מה שראיתם קודם זה רק לחפצים, פה זה באמת אקספי. שותפות, בית של מיסטר שמחובר. פה עשיתי, אוקיי. הבית שלי זה שם, שלי ושל איתן. לא, אני דיברתי. כן, אני יפה. כמה בואו יסדרו את העניין. אוי נא! אני אהרוג אותך. איתן, תשלם על זה. תשלם על זה! לא! אז בקיצור, אם נגיע ל-20 מנויים, אני אביא לפה את אחד מכם, מי שיקבל את התגובה שלו הכי הרבה לייקים. שמעת איתן? מי שיקבל את התגובה הכי לייקים. כן, תזרק לי! מצפן מגנטיק. כן, אני יודע איפה זה. אני בדרך, פאפאפאפאם. לא. כן, איתן.
וואו, פה הגשר. וואו, זה 2 מטר מפה. זה 2 מטר מפה. אם לא קלטת, הבייס הזה הוא 2 סנטימטר מפה. הבייס הזה. לא, וזה לא הבייס שלנו. 4, 6, 1. לא, זה בייס אחר. לא נראה אם הוויג'רים עדיין פה. חייב לראות. איפה אתה? אפשר להיכנס? לא. שעשו פה הרבה דברים. זוכר את הבייס הזה עם יונתן וזה? אז אני שם. עם הביצה הקדושה זה היה אצלך. אני מתקדם. זה 2 סנטימטר מהבייס. רבי, הוא תאשר. אבל אני באוויר. איך אני אאשר לך? לא נורא. לא, אני לא רוצה. אני אמות. גאון, אבל אני בכוונה לא רוצה שתבוא. במסע. לא משנה. לא מאשר לך. טיפה כאילו. היי. אז זה מציג שכל יום מחדש מבקשים. קיצור, אם נגיע ל-20 לייקים מהסרטון הזה, סליחה, 15 מנויים, אחד מכם יהיה איתי פה בסרטון, אני אראה לו את הבייס ויצטרף איתי. סוף סוף הוא יתחבר לדיס. ואם נגיע ל-20 לייקים בסרטון הזה, אז בעצם, איתן, מה אתה אומר? יש לך מטרת לייקים בסרטון? אני אומר, רבי, תחבר על זה. לא. כשאני אגיע לשם, נחשוב עליך. רבי. זה רחוק! מבזבז פה 1.5 מיליון זיקוקים. אני מתחיל. אתה רואה דיבוקים? יש לי כזה. גם לי... זה משנה אותי בכיוון. די! רבי, נו. לא. זה באמת רחוק. מה זה אומר? PvP is bound and bound. לא מאשר לך, אתה חי בסרט. לא רוצה ולא רוצה. שרה מדי. כולם ביחד. לא רוצה ולא רוצה. שרה מדי. לא מאשר לך. היי, משנה פה כיוון. היי, עברתי את זה. סוף סוף. זה פה למעלה, משהו כזה. אני פה. היי, המצפן משתגע. אני ארד טיפה ואם זה לא יעבוד. מה? מה? תבזבז. לא, לא. מה שלך? בסדר. שרתי הבחריין. אתה תתכונן. אתה תרד למטה. זהו, נגמר לי הזיקוקים. חרא שלי. מה קורה לי? מה? האלקטרה שלי על חצי. וואטה? כמה זיקוקים יש לך? לא, אני נוטש. תעוף באזור. למעלה, אתה יודע קצת לצדדים. אני הולך לבייס. שלום, תשתגע.
אחי, אני חייב לקחת זיקוקים, לתקן טיפה, להחליף אלייטרה. אחי, אתה חייב לסרט עכשיו שאני זה. להחליף אלייטרה. מוזמן. רגע, מה? יא דפוק. אתה לא יכול ליפול. אני נחש איפה אני. יש לך רק נחש אחד. מה? בסדר. חברים, תרשמו בצ'אט אשטג איתן האכזר. חייב. בואו. 2 דקות? אתה שפוי? האלקטרה שלי על חצי ואין לה בלתי שביר, אתה קולט כאילו. כי יש לי אלקטרה עם בלתי שביר. יש לי עוד 2 אלקטרות, אוקיי, זה מתנקן, זה טס ממש מהר, אז כאילו, דקה אני באה. דקה אני באה. אתם גורמים לי לאחר לטלפון. תגיד, נכון יש את המגע משי? שכחתי. אפשר עם אנביל ועם קרום פנטום, תקן. אני עושה את זה. וואלה? קפוץ לי. זה רושם לי יקר מדי, ואתה? שמעת? אובה. חכה אחד, רגע אני מחטיף פה. שמעת שם? איך קראת לי? תזכיר לי אחר כך את האלייטרה. שכחתי שיש וואלה, הם טובים? מלא. הנה אוקלי. סלש טיפי אוקלי. צ'ק. יש לו מלא קליקים. זה התכלס סיור בייס. זה היה קרוב לאיפה שמצאתי אותך לפחות. ושהלכתי. יחסי. הופ. אחי, זה בייס ענקי, מה אני אגיד לך? מה הסיכוי מפספס את זה? זי. צריך לרשום לי זי. יש לי רעיון לאן ללכת. פה. לא לזוז. ננסה לא לזוז. תעמוד פה פשוט. צלוף בהם, חייל. אני עושה סיור בייס. שנייה. הצילו. מה קרה היום? איזה כיף להציג לך לפעמים. אני לא מצליח לנחות נורמלי. אחי, החוות הרון פה בשני קילו. יש קורא איזה חוות הרון, יש לו בעיה במוח. שם חווה ושם נעליים. טוב, אולי רק הנעליים. אבל חווה אין פה. אני אעשה סיור. נו, מתי היום? יש עוד כמה דקות. וואו, זה ככה נצח וחצי. זה לוקח נצח וחצי. ראיתי פיצוץ קריפר. יש את השקרן גרוע שאתה באמת. אני אגיד לך את האמת. בסדר. אתה מוכן, אבל יש הרבה מובים.
זה או תשרוד או שתמות. השארתי. יש פה ביד. אתה מוזמן לעשות פה עושה ספאון. תציל אותי, סגן. מה אני אגיד לך? מה נעשה עם זומבי וילג'ר? אני מדליל. נשים, זקנים. איזה נשק יכול לעזור לי במצב הזה? סוד. סושינג. די כבר! יש פה 1.5 מיליון מפלצות. אני אגיד לך את האמת, כל 5 שניות יש עוד מפלצות. אין לי ברירה, אלא למות. יש לי טריידנט, זוז, אני אטפל בהם. על הקריפר! אבל זה לא מוריד כלום. מה? נכון, יש פאוור על הקשת? אז מה זה פאוור? אבל של טריידנט. אין פאוור. צריך להם משהו שיחזק את זה. אין שרבי. צריך במקום הלייטרה צ'סט פלייט. וואו, חיים קשים. תציל אותי, יש לי פה חיים קשים. אתה מוזמן להיכנס, אני לא מונע. אז זה לא מעניין אם הוא לא עובד. איפה אתה נחמד? אתה בקומה למעלה. שיט, מה קרה? שיט, אוקיי. פיפ. אני רוצח המפלצות. איזה דיימינג. המפלצות. די, באמת? אוי. מה? נפילה בשרת. זה הוציא אותי, זין. אני אגיד לך מסוד סופים, אני בכללי לא אוהב לערוך, אבל בגלל שקיללתי, סתם לא קיללתי. לא, איתן קילל, סליחה, סתם לא. אמרתי נבלה, אז כאילו אסור. נשמע. כל הכבוד. 5. אפשר את הטריינדנט הזה? מה? די! מה אתה מזמן? לא. וואו! BF. למה? בבואו. מי גרוע בבואו? בעצם בתכלס רק אתה. XP, תודה. מה הוא רוצה ממך? שים אותו ספיקר. מה הוא רוצה ממך? דבר. תגיד שאתה גם בשיחה איתי. אריאל כהן הקטן. גידוס. אמן. עלות פה בשני איקרס. אין בבייס נורמלי אנדרצ'סט. יש פה אנדרצ'סט במקרה. לא הבאתי מהבית.
איזה? כן, לא, כן. מה יש לך? אתה צריך רופא. אתגר האגסט. מה יש לך? אתה רוצה גם איתה לדייט, כן, בערב? ללוג לאיתן ביוטיוב. רק הצופים יודעים מה יש לי, זה הרבה מה שאני צריך. המטרה שלי זה להיות הכי עשיר בתים. אוקיי חברים? הבעיה היא שיש פה יש לו מלא נדרייט. יש לי פשוט מלא. אני גם מתכנן לעשות ביקור באנד ובנדר. לא, זה לא שאלה, אני הולך לבקר בנדר. לא אכפת לי מה הם יגידו בתגובות. מבחינתי שיגידו, אל תלך לנדר, אני הולך לנדר. אני אגיד לכם את האמת, בתים שלנו יש מלא מכונות אוטומטיות. תודות לי. סתם, זה לא תודות לי, זה תודות. דרך אגב, מה איתנו? איך קוראים לו? מה כהן רצה? איזה דפוק במוח. הכי טוב להתרים בערב, אתה יודע. אתה יודע שהכי טוב להתרים בערב, כן? איפה אתה? במקום סודי. אם זה מעניין אתכם לגבי התרמות, אני אסביר. מישהו בא אלינו פעם לבית ספר ואמר שמאיזה מקום כן. ואז אמרו שיש פרסים אם נבוא ונטרים ונעשה כסף. מה אתה רוצה? לא כדאי לך למהר אותי. את מה? לא, איפה אתה? פתאום אני רואה אותך נופל כזה ואני אומר, איזה דפוק. שאלה טובה. כן, למה? לא, למה? סתם אני כן שם. אני פשוט לוקח להם את כל העצים כדי לעשות החלפות עם וילג'רס. אוקיי, אני בא. איפה אתה בדיוק? מה זה למעלה? יש לך קצר במוח? הנה אתה. יש פה משהו? איתן, לך תבדוק. וואו, אתה לא יודע כמה מפלצות יש פה. אז צריך לרדת. אתה תמות. וואו. תביא אותם אליי. הנה, אין דבר צ'סט, אבל כבר אני לא רוצה. ביי, תהרוג אותי. אין בעיה. לא רוצה, אני בורח מהביסן כולם הזה. אני נלחם בהם ביד. אם אני שורד, אני שורד. ויש לי לב שתי ברות. וואו. לא, אסור לי.
ליפול זה לא חוקי! אני אמות עכשיו. די! איזה סושר הוא זה. לא תודה. בינגו, מתתי. עדרית? נהדר. איפה אתה? 74618? האם אין תור שיפוצץ? סתם לא, תשרוף את זה, די. דקה אני עושה פה משהו. לא, אתה שרפת? איתן! אני יודע כמה יש פה. תן לי. תודה. אתה מזמן. ולהזכירך נדרית לא נשרף. מה יש לך היום? נוביג'ר נבלה! כל הוויג'ר בני של אישות. אם יש לכם רעיונות במיינקראפט מה לשחק, נגיד שרתים, אבל אני אומר, יש להם רעיונות לשרתים להציע לי, אז כאילו אני פה. אתם מוזמנים לרשום לי בתגובות. מה? די! נדרית. עושה הדרפה, מה אכפת לי? הדרפה. זוז, אני בא. מה זה הדרפה? תמיד שוכח. תביא! די, אין לי כוח. מה אנחנו משחקים? אך בואי, מה אתה בן שנה? עכשיו אני אתחפש לך. לא, זה עונש. חפש אותי. טוב, נו, נדרית, זה חשוב. אני אהיה ליד עץ הברוש. עץ הברוש. אני ליד עץ הברוש. אני בבית שלנו. חכים. בוא נבדוק את הלאגים. לא, אתה לא בלאגים. או, יש לי ויליג'רים. חכה. מה אתה עושה? יש לי שילד ביד. אני לא אהיה פה. אבל למה מפגר? באמת, הייתי צריך ללכת לספון. וואו, עברנו די הרבה את המגבלה של הסרטון. אז נראה שאני צריך לסיים. לסיום בא לי להפעיל בייס שכבר לא עובד, אבל בא לי להפעיל אותו. הופ. מה פוגע בי? לטייס בשנקל באמת. לפרוש מהטייסות. אוקיי, אני צריך ללכת לפה. אתם יודעים מה מטריף אותי? אנשים שיש להם מיינקראפט, אבל ההורים שלהם לא מרשים להם דיסקורד. טריף. אז קיצור, יאללה. אני שמח שאני ראיתם סרטון מצוין מעט. תנו לייק וסאב.
יאללה ביי. מה נעשה? 22